נראה לי התשובה הכי טובה זה מאז שאני זוכרת את עצמי. האמת שרציתי להיות הרבה דברים, וגם מדענית. רציתי גם להיות אנימטורית ווטרינרית וסופרת ומלחינה, ובין השאר גם רציתי להיות מדענית, ותמיד ידעתי שמדענית זה הדבר שאני הכי רוצה להיות, שהוא הכי משמעותי מבחינתי, וששאר הדברים שמעסיקים אותי ושכיף לי איתם יכולים להיות תחביבים. כי מבחינתי העיסוק במדע, באמת מאז שאני זוכרת את עצמי, סקרנות זה הכוח שמוביל אותי, זה הדלק בחיים שלי. ולהיות מדענית זה אומר להתעסק, זה אומר לקחת את הסקרנות הזאת ולתת לה להניע אותי קדימה ולהתעסק בשאלות שהכי מרתקות אותי. זה לא מקורי, אבל מארי קירי. בבת מצווה התגלגל אליי ספר שנקרא גאונות אובססיבית. זאת ביוגרפיה על החיים של מארי קירי. והספר הזה, ממש בלעתי אותו בשקיקה. גם הפן האנושי שבו, גם הפן המדעי והאופן שבו הם שזורים זה בזה. ואני למדתי מלקרוא על החיים של מארי קירי שמדען הוא אנושי, שהדרך להצלחה, הרי מארי קירי זכתה בשני פרסי נובל, הדרך להצלחה היא לא קו ישר, היא לא קלה, היא מלאה במהמורות ובקשיים, ושצריך לא לפחד ולתת לסקרנות ולתשוקה המדעית להוביל אותנו. והנה פה, מלווה אותי, נמצאת פה על הקיר שלי, מסתכלת עליי, וכן, היא נתנה לי המון השראה וגם הבנה ראשונית כזאת על מה זה אומר להיות מדען, מה זה התהליך המדעי, ועל זה שאף אחד לא מבטיח לנו שזה יהיה קל, אבל זה כן שווה את זה בסוף. מה שאני אספר זה שהחוויה המחקרית היא לא נוצצת כמו שנראה, זה לא שמגיעים והכל עובד והתגליות זורמות, וזה באמת דורש המון סבלנות, התמדה וצניעות. להבין שאנחנו לא יודעים, ככל שאנחנו יודעים יותר, אז אנחנו מבינים כמה אנחנו לא יודעים. אז באמת החוויה המחקרית היא חוויה שמעוררת צניעות באדם, וזה חלק מהדברים היפים בה, אני חושבת. אז נעשה את זה בצורה היררכית. אז קודם כל פיזיקה. אני עוסקת בפיזיקה. פיזיקה מבחינתי, אז אני אגיד שכל מדע מעניין אותי, אבל פיזיקה מבחינתי זה המדע הכי בסיסי, זה שמאפשר לי להסתכל על הדברים בצורה הכי יסודית והכי בסיסית. להסתכל מסביב ולנסות להבין את מה שאני רואה, ועוד יותר מזה את מה שאני לא רואה. אז הייתי אומרת שיש פה משיכה אל המסתורין, אל הלא נודע, אל להבין את המקום שלנו ביקום המטורף הזה, שאנחנו חלק ממנו כאוסף של אטומים, שזאת ההזדמנות שלו כחלק מהיקום, להבין את היקום. זה מבחינתי דבר שהוא נותן לי הרבה משמעות לקיום שלי. ובתוך פיזיקה אני עוסקת ביחסות כללית. יחסות כללית זה התורה של הבחור הזה, התורה הגיאומטרית של היקום, של כבידה ואפקטים שקשורים בכבידה. מה שמשך אותי ליחסות כללית זה, שוב, הזום אאוט הזה מהמקום האנושי. יחסות כללית מסתכלת בכלים מתמטיים, שבעיניי מתמטיקה זה השפה, זה השפה הכי יפה, שמתארת את הטבע שסביבנו, שהטבע מדבר בה. ויחסות כללית מאפשרת לי להסתכל על היקום, על המבנה של היקום, על דברים שהם באמת גדולים בהרבה מאיתנו. דברים שהמוח האנושי שלנו לא בנוי להבין, וזה דווקא מה שמושך אותי. ובתוך יחסות כללית, אני מתעסקת באפקטים קוונטיים על רקע של חורים שחורים. איך אפקטים קוונטיים יכולים לשנות את הגיאומטריה בתוך חורים שחורים. אז אני לא אסביר עכשיו יותר מדי על זה. בעיקרון, יחסות כללית היא לא תורה קוונטית, ולעומת זאת אנחנו יודעים שהטבע שלנו הוא קוונטי, אז אנחנו יכולים לשאול אם בכל זאת נשים אפקטים קוונטיים על רקע של חורים שחורים, איך זה ישנה את התמונה שהתקבלה לפני שהתייחסנו לזה שהיקום הוא קוונטי. וזה מרתק אותי, כי זאת הזדמנות באמת להסתכל איך שתי תורות מאוד רחוקות זו מזו, תורת היחסות הכללית, שמתעסקת בכבידה ובמבנים מאוד מאוד גדולים, ותורת הקוונטים שמסתכלת
שמסתכלת על סקלות מאוד מאוד קטנות, בדרך כלל. אז בחורים שחורים שתי התורות האלה משחקות ביחד. וזה באמת בא לספר לנו איזשהו סיפור שיכול לקדם אותנו לצעד הבא לקראת הגביע הקדוש של הפיזיקה, שזה לאחד את תורת הקוונטים עם תורת היחסות. להבין איך כבידה וכל שאר הכוחות משחקים ביחד. הרגעים המרגשים של הגילוי אצלי קורים באמצע הלילה. זה לא שאני מתעוררת באמצע הלילה עם וואו, הבנתי משהו, אלא פשוט אני כל כך עסוקה באיזושהי בעיה שאני ממשיכה לעבוד אל תוך הלילה, ואז עם הזריחה, עם הציפורים המצייצות, פתאום סיימתי את החישוב וקיבלתי תוצאה והשוויתי אותה למה שהדאטה שלנו נותן, וזה מתאים, והנה מצאתי ביטוי שמסביר את מה שאנחנו רואים כשאנחנו פותרים את המשוואות. אז אני לא אכנס לפרטים של הדברים, אבל באמת לפעמים זה יכול להיות ממש מרגש, פשוט לתת לרצון להגיע לתוצאה, לסחוף אותך אל תוך הלילה, אל היום שלמחרת. אני חייבת להגיד שלעסוק בפיזיקה תיאורטית כולל בתוכו איזושהי בדידות מסוימת, מהבחינה הזאת שהרבה דברים שמעסיקים אותי אני לא באמת יכולה לדבר עליהם בצורה חופשית עם אנשים אחרים, עם בני המשפחה, עם אנשים שקרובים אליי. אני לא באמת יכולה לספר מה עשיתי היום בעבודה ולמה אני צוהלת מול המחשב כשהצלחתי איזשהו חישוב. עניין בטוח יש, ואני עושה את מיטב יכולתי כן להנגיש את העבודה שלי גם לבני המשפחה ולאנשים שקרובים אליי, וגם לאנשים באופן כללי, לציבור הרחב, כי זה נראה לי סוג של חובה שיש לנו כמדענים, לא רק לכתוב מאמרים ולהיות באקדמיה ובמגדל השן, אלא גם להוציא את זה החוצה, להוציא את הידע הזה, את מה שאנחנו מתעסקים בו, את השאלות הגדולות, את מה שאנחנו לא יודעים לענות עליו, את מה שאולי דורות העתיד ידעו לענות עליו. זה נראה לי סופר חשוב להוציא את זה החוצה וכן לנסות להנגיש למרות המחסום המאוד משמעותי שיש, במיוחד בתחום של פיזיקה תיאורטית, שזה כל כך אבסטרקטי ורחוק במובן מסוים. אז זה משהו שסופר חשוב לי, גם למשפחה ולאנשים הקרובים אליי, גם לקהל הרחב.